בשבוע שעבר, במדיטציה שעשינו, אנחנו התחלנו לעבוד על נקודת ההטמעה. נקודת ההטמעה היא המשך, או היא החיבור, או הדרך שבה אנחנו עוברים דרך נקודת הבחירה. זאת אומרת, שבתקופה שהיה לנו לפני כן, נגיד ראש השנה עד יום כיפור, דיברו איתנו נקודת הבחירה. נקודת הבחירה, זה אמור שזה מין פתח כזה שנפתח לנו, יכולת לבחור מה אתה רוצה שיהיה לך בשנה הזאת, מה אתה רוצה להגשים, כשהמטרה באמת לתת לנו את עוצמת הבחירה, להטמיע דברים בתוך החיים שלנו. נכון שאנחנו כל הזמן אומרים, שמחשבה יוצרת מציאות, ועל ידי המחשבות שאנחנו אנחנו יוצרים את המציאות, וזה נכון, אבל זה גם חלקי. זה חלקי כי א', רק ברמת המחשבה שלנו, היא לא תמיד בהירה ומדויקת. הרבה פעמים חושבים מלא דברים, גם ככה וגם ככה, אני רוצה גם זה וגם זה, גם אני רוצה, גם אני פוחד. אז הרבה פעמים המחשבות שלנו מראש, הן לא מאוד מדויקות, כדי שהם ייצאו לפועל בתוך החיים שלנו. אבל מעבר לזה נכון שיש גם דברים חיצוניים שמשפיעים על המציאות שלנו. בחירות שלנו מלפני שנולדנו, קרמות שיש לנו לעבור בחיים האלה. אתה צריך תהליכים רוחניים מאוד גבוהים, באמת להשתחרר, לעבוד על הדברים ולנתק אותם מהחיים האלה ולהתחיל להגשים דברים אחרים. ההגשמה היא לאו דווקא פיזית, היא הגשמה רוחנית, זאת אומרת, להתחבר לייעוד הרוחני שלך, לא רק בפיזי. אבל בהחלט, ככל שאתה עושה יותר תהליכים רוחניים, היכולת שלך לשלוט על המציאות, כמו שאנחנו כל הזמן אומרים, היכולת גדלה. אבל שוב, היא עדיין חלקית, עדיין יש דברים שמתוך התודעה שלנו שחוסמים את המציאות הזאת. אני, לפני שנולדתי, לא יודעת מה, יש לי קרמה או שיעור, שאני צריכה לחוות א', ב', ג', ד', רוב האנשים קשה להם להשתחרר מזה. עדיין הם חווים את הקרמות שלהם בתוך המציאות הזאת. גם אם מתחברים לייעוד ועושים תהליכים רוחניים, עדיין לפעמים אנחנו עדיין נשארים בתוך הקרמות שלנו. מה זה קרמה? קרמה זה בחירה או משהו שנוצר מגלגול קודם, שאני חייב לעבור דרכו בחיים האלה כדי לשחרר את זה. נגיד, אם היה לי, לא יודעת מה, משהו בגלגול קודם, אני חייבת לבוא לכאן, לחוות את זה, ללמוד את זה, לשחרר, להבין את הדבר הזה. שזה לבל פיזי, יש את הלבל הרוחני, ולא תמיד הם נושקים עדיין אחד לשני. והרבה אנשים באמת חווים די פער או די תסכול מהנקודה הזאת. אתה אומר, אני עושה, אני כל הזמן לומד, אני משקיע, אני עושה מדיטציות, אני מאמין מאוד בדברים האלה, ועדיין אני לא רואה את זה, מתממש ממש בתוך המציאות שלך. ואז זה הרבה פעמים גורם לנו לאיזושהי עוגמת נפש. אז אנחנו צריכים להבין שיש לנו את המסע הארצי ויש את המסע הרוחני, הם נושקים, הם מגיבים אחד לשני כמובן, אבל ככל שאתה יותר תעשה תהליכים רוחניים, אתה יותר תוכל להשפיע על המציאות הפיזית. אני אגיד לכם כאן עוד נושא שעוד יותר אולי יתסכל אותנו. שוב, לפעמים כשאתה עושה שיעורים רוחניים, אתה גם הופך להיות שליח לקרמות של אחרים, שזה ממש מדכא. לא רק את הסיפורים שלי, אלא אוקיי, שחררתי את שלי, אז עכשיו אני מיה שליח לכלל. אז הרבה פעמים הורים, כאילו, אומרים את זה, אבל זה נכון. שאתה רואה אנשים ברמה רוחנית מאוד גבוהה, ועוברים גם שיעורים מאוד קשים כאן. כאילו יש דרכם מתנקז איזשהו תיקון לכלל הנשמה. זוכרים שדיברנו על זה, שנכון שאני כאן, אבל אני חלק מנשמה גדולה, והתיקון שלי כאן הוא לא רק בתיקון האישי שלי. אנחנו לפעמים נולדים פה כדי לתקן את הנשמה. אז אנחנו הרבה פעמים גם חווים פה קרמות מורחבות, ככה אני קוראת לזה. קרמה מורחבת, זה אומר שאתה עושה תיקונים גם לחלקים אחרים בנשמה, כדי לעזור לשאר הישויות שזה בעצם אתה, אין הפרדה ברמה הרוחנית. פה אני חובה, אני, אתה, אבל
ברמה הרוחנית, אני ואתה אנחנו אחד, אז לפעמים אני אעשה את השיעור שלך, זה לעשות גם את השיעור שלי. אז אנחנו הרבה פעמים באים לפה גם לקרמות מורחבות, אז זה קצת מייאש אותנו, אתה אומר, וואו, אני כזה, איך אני תמיד אומרת, אנחנו נוגעים באלוקים, אנחנו מרגישים לפעמים וייב אדיר כזה, אתה ברור לך עוצמות, ואחר כך אתה פוקח את העיניים ומתחיל להתעסק בחיים הארציים. כן, ככה זה. לא צריך לתסכל אותנו, צריך להבין שזה חלק מהמסע שלנו. אבל עדיין הבחירה שלך, אתה לא מרגיש שהיא טוטלית, או מאוד עוצמתית, כי עדיין אתה מרגיש את הפער בין החשיבה למציאות, אתה עדיין לא רואה את זה. אז כאילו נתנו לנו פתיחה מיוחדת, לנו, כאילו לצ'פר אותנו, את נקודת הבחירה, מדברים על נקודת הבחירה כפוטנציאל, אבל הנה אנחנו ניתן לכם את זה, לתקופה של שבועיים, תחשבו מה אתם רוצים, תבנו את אבני הדרך, את המציאות, את התמונה, כדי לעזור לכם באמת להגשים את זה הרבה יותר בתוך החיים הארציים האלה. זה היה צ'ופר, ואז יום כיפור נסגר לנו, היינו קצת עצובים, אבל אז התברר לנו במדיטציה, שלא היו צריכים להיות עצובים, זה היה פרק אחד, קודם בחרת, עכשיו אנחנו צריכים להטמיע את הדברים, אני, זה לא אוטומטית, אנחנו צריכים כן להיות חלק בתוך התהליך הזה, אלא קודם אנחנו בחרנו את זה, ועכשיו אנחנו נמצאים בנקודת ההטמעה, נקודת ההטמעה זה היה במדיטציה, זה כאילו נושק, זה כאילו החדר השני, יש את נקודת הבחירה, ואז יש את נקודת ההטמעה. בחרת משהו, עכשיו צריך להטמיע את זה בתוך המציאות, כדי שאחר כך נוציא את זה לפועל. זאת אומרת, יש איזשהו תהליך שמהמחשבה, מהרעיון, אנחנו מתחילים להוריד את זה לתוך המציאות. זה קצת מזכיר את הזרם היורד, אתם זוכרים שדיברנו על זה בפרח החיים. נכון, תמיד בהתחלה של המדיטציות, שלמדנו על הצ'קרות, אז היה את הזרם היורד. אתה מתחיל מלמעלה, אור לבן, מהכתר, העין השלישית, מורדים את זה לגרון, נכון? לגרון, ללב, מקלעת השמש יורד, ואחרי זה תמיד אנחנו מבקשים קרן אור מלמטה, ואנחנו מעלים את זה לשקרת הכתר. זאת אומרת, יש לנו זרם שיורד, וזרם שעולה. הזרם שיורד מתחיל ברוחני, בוויז'ן, ברצונות, במחשבות שלנו, ולאט לאט זה יורד דרך השקרות לפעילות, למציאות שלנו, להטמיע את זה בתוך המציאות. אז גם כאן נקודת הבחירה היא משהו רעיוני, בחרת מה אתה רוצה שיהיה לך, יש לך ויז'ן, שאנחנו מתחילים לדבר על זה, להתחיל להרגיש את זה, נתחיל להוריד את זה עד שזה יגיע לשקרת הבסיס לצאת לפועל, להתממש בתוך המציאות הפיזית. אז כמו שכאן יש לנו את הצ'קרות, את הזרם שיורד, אז גם כאן יש לנו את ההטמעה. זאת אומרת, מהרעיון עכשיו אנחנו מתחילים להטמיע את הבקשות שלנו, כי באמת להוציא את זה לפועל בחיים האלה כאן. ונראה איך תהיה לנו השנה הזאת. יש דבר כזה שנגיד לפני קורס, אומרים לאנשים מה אתם רוצים, נגיד מה הציפיות שלכם, בסוף הקורס פותחים את הדף שכתבנו בתחילת הקורס לראות מה יצא מזה. האם באמת הקשמנו את הציפיות שלנו? זה כמו נגיד בקורסים של זוגיות שהייתי עושה, בסוף הקורס הייתי אומרת לכל אחד לרשום, מה אתם רוצים שיהיה בזוגיות שלכם? נגמר הקורס, אחרי שנה נפגשים, פותחים את הדפים, נו, בוא נראה מה הקשמנו, מה יצא מזה, האם עשינו, האם הדברים התממשו לנו. אז גם כאן, נכתוב מה ביקשנו, בוא נראה בעוד שנה, בראש השנה הבאה, כמה הצלחנו להגשים מהמטרות שלנו. שוב, גם כשאתה מבקש דברים, הם תמיד צריכים להיות ארציים, אתם צריכים להיות עם רגליים על הקרקע, לא לבקש דברים שהם לא כל כך רלוונטיים או בלתי אפשריים למימוש בתוך המציאות, כי מה אמרתי לכם? אנחנו נמצאים בתוך החוקיות של המציאות, אנחנו צריכים להתנהל מתוך המציאות. אנחנו לא יכולים, נגיד, לא אבקש, אני רוצה לעוף בשמיים,
שיהיו לי כנפיים ואני אדע לעוף. אז כרגע זה עוד לא פוטנציאל בתוך העולם הארצי, אז האפשרות שזה באמת יתממש יהיה קטן. אז גם בבקשות אנחנו תמיד צריכים להיות ריאליים, מה אנחנו רוצים. אז עכשיו אנחנו התחלנו לעבוד על נקודת ההטמעה, אוקיי? רותי, שאלה. כן. לגבי נקודת ההטמעה, אז מה בעצם אנחנו, כשאנחנו מתמקדים בנקודה הזאת, מה אנחנו אמורים בעצם לעשות? זה, זה, זה כאילו להתמקד באיך להביא לפועל את הרצונות או את הבקשות שהיו בנקודת הבחירה בעצם, זאת אומרת, מה אנחנו אמורים, במה להתמקד בנקודה הזאת בעצם? אנחנו לא תמללנו את המדיטציה שעשינו בשבוע שעבר, אבל במדיטציה הזאת זה היה, כאילו בנקודת הבחירה היו לך תמונות, כל מיני דברים שאתה רוצה. עכשיו אתה נכון. כאילו, בתוך החדר הזה של הבחירה, אתה פותח דלת, עובר לנקודת ההטמעה. קודם כל, השלב הראשון, אתה צריך להעביר את זה לתוך נקודת ההטמעה. את אותם copy-paste. את אותם תמונות, את אותם בקשות שהיו לך, להתחיל להכניס אותם מנקודת ההטמעה, זאת אומרת, קודם כל לזרוע אותם שם. כן, היה משהו מאוד, כאילו, להטמיע את זה בקירות, נכון? אני זוכרת את החלק הזה, שזה היה להסתכל על הקירות של החדר הזה, וכאילו לכתוב את הבקשות, או זה ככה אני דמיינתי את זה, על הקירות. או לכתוב או לשים תמונות, כאילו אתה... אתה כאילו שם לך את זה מול העיניים. מול העיניים, כן. ממש כאילו לשים את את הבקשות שלך, כאילו להיות מאוד ממוקדים, א', ב', ג', מה אני רוצה. זאת אומרת, זה השלב הראשון. בוא נראה מה יהיה, אני לא יודעת, אני לומדת את זה יחד איתכם, את החומר הזה. זה לא שאני יודעת. אבל ככה זה התחיל, זה התחיל מהבחירות שלך, עכשיו אנחנו מטמיעים את זה, אחר כך זה גם אנחנו נתחיל להוציא את זה לפועל. יש איזשהו תהליך שדברים כאילו צריכים לעבור איזשהו תהליך כדי להתממש בתוך המציאות. אז מהו בעצם תהליך ההטמעה? זה תהליך שבו אנחנו אמורים איכשהו להכניס את זה לתודעה שלנו כדי להאמין שזה יכול לקרות? כאילו, מה בעצם... אתה כאילו, בעצם העובדה שאתה מטמיע את זה, אתה כאילו משריש את זה בתוך המציאות. קודם זה הבחירה. ובחרת דברים. עכשיו אתה מתחיל להוריד את זה לפועל. שלב הראשון זה קודם כל לקחת את הבחירות שלך, וכאילו להתחיל לזרוע אותם בתוך המציאות, להטמיע אותם במציאות, ושיוכלו לצאת. משהו שהוא רעיוני, אמורפי. אתה צריך עכשיו להציא אותו, להוריד אותו, לתת לו ביטוי בתוך המציאות הפיזית. אחרת הוא יישאר רעיון. אז יש איזשהו שלב, אני מניחה שאנחנו נעבור את זה עכשיו. שלב, אנחנו נלמד את זה לאט לאט, הם ינחו לנו את זה במדיטציות. שלב שלב. השלב הראשון היה הבחירה. נתנו את הבחירה, סגרנו את זה, עכשיו זה כאילו שהבחירה הייתה מלמעלה, דיברנו על זה בפעם הקודמת. שבנקודת הבחירה האנרגיה הייתה מלמעלה, ועכשיו אנחנו מתחילים להאיר את זה מתוכנו. זה כאילו, אני לא זוכרת אפילו אם דיברתי אתכם על זה? אני לא זוכרת אם דיברתי או שזה היה במדיטציה, אני כבר בעצמי לא עוקבת אחרי עצמי, אבל כאילו נקודת הבחירה הייתה לה, זאת אומרת, יש את הבחירה מתוך עצמנו בדרך כלל, אתה בוחר דברים, אתה זה, זה בא אנרגיה מתוך עצמך, מתוך התודעה שלך, מתוך ההכרה שלך, מתוך החלקים שלך פה. פה זה היה משהו אחר, כי כשפתחנו את נקודת הבחירה המוחית, כאילו הגיעה אנרגיה של הגשמה שבאה מבחוץ, באה מתוך המקור האלוקי. זאת אומרת, היה מין אור מאוד חזק כזה, אנרגיה מאוד חזקה, שבא מבחוץ כדי לעזור לנו לבחור וכאילו להכניס את האנרגיה האלוקית לתוך הבחירות שלנו, שזה לא יבוא רק מעצמנו, אלא זה כאילו בא גם אנרגיה מלמעלה. Okay? עכשיו זה כאילו נכנס, נסגר, זאת אומרת זה לא שמעכשיו כל הזמן האנרגיה הזאת תזרום אלינו, גם אם נעשה, גם אם אנחנו עושים פתיחת שערים,
כרגע עכשיו זה כבר השלב שבו האנרגיה צריכה לבוא מתוכנו. אנחנו צריכים להזין את הבקשות שלנו, את האנרגיות שלנו, את התמונות שלנו, את האמירות שלנו, מתוך האנרגיה שלנו, כדי להתחיל להוציא את זה לפועל. זאת אומרת, זה כאילו האור הזה עכשיו בא וזורם מתוכנו. הוא לא בא אוטומטית מלמעלה, אלא כבר הוא בא מתוכנו. הוא בא מתוך השקרות הרוחניות והפיזיות שלנו, כשאנחנו מאחדים אותם, אז זה כבר בא מתוכנו. ונראה מה התהליך יהיה, אנחנו עוד לא יודעים. אנחנו הולכים צעד צעד, לפי מה שינחו לנו אותם. אבל מה שחשוב שאתם תהיו ממוקדים בבקשות שביקשתם. לא להתפזר. ברגע שאנחנו מתחילים להתפזר, היום אני רוצה דבר כזה, מחר אני רוצה דבר כזה, מחרתיים דבר כזה. אז הדברים קשה להם להתממש בתוך המציאות. אוקיי, השנה הזאת עבורנו היא מין טסט כזה. בדיקה. מה באמת נצליח להגשים? מה נוכל להוציא לפועל? ניפגש בראש השנה ונראה. אני מציעה באמת שכל אחד ייקח דף בבית ויכתוב. תכתבו, ככה אנחנו לא נזכור את זה. אוקיי, אבל לא כולם רשמו, אז גם אני לא. אבל אני עכשיו חושבת שזה רעיון טוב לכתוב את הדברים היום, ואז נראה בעוד שנה מה קרה לדברים האלה. מה אני רוצה? כן. כן, זהו, אתם רואים? הכל ככה, הכל עובד באותה צורה. בואו נקרא את התקשור שהגיע לנו בשבוע שעבר, היה תקשור מאוד מעניין. אז אנחנו לומדים עכשיו את התקשור מערב המרכבות של ה-22-21. של מדיטציית המרכבה עם פתיחת נקודת ההטמעה המוחית. ויהי ערב ויהי בוקר. מעגלים, ויהי ערב ויהי בוקר זה כאילו משהו שבא מתוך הרוחני, ואז הבוקר מתחיל לתת לדברים את ההערה שלהם, את ההגשמה שלהם בתוך המציאות. מעגלים של תנועה, של זרימה, היוצרים זה את זה מתוך התנועה ומתוך ההימנעות. אנחנו צריכים לדעת שכשאתה עושה דברים, גם אם אתה עושה אותם וגם אם אתה נמנע מלעשות אותם, זו אותה פעולה. גם כשאתה לא עושה דברים, זה סוג של עשייה. זאת אומרת, זה סוג של בחירה. מעגלים של תנועה, של זרימה, היוצרים זה את זה, מתוך התנועה ומתוך ההימנעות. הם יוצרים תהליכים, מתקיימים ונעלמים בו זמנית. לכל נגלה יש את הצד הנסתר. הכל בתיאום, הכל בהתמדה. הכל בזרימה מתמדת אינסופית היוצרת כל. אנחנו, זה קצת מזכיר את האין והיאנג, שלכל תהליך יש את הנגטיב שלו, שהם כל הזמן מתקיימים ביחד. זאת אומרת, גם אם אתה רוצה משהו, מבקש משהו, יש את הצד הנסתר, ההפך, שהוא גם נמצא בתוך הבקשה הזאת. זאת אומרת, זה כמו שאמרתי לכם, שכשאני רוצה מאוד משהו, אני צריך לנקות את כל הצדדים האפלים של אותו דבר כדי שהוא יתממש, כי הם נמצאים בתוך זה. נגיד שאני מאוד רוצה משהו, אבל אני גם מאוד פוחד. יש את הרצון, אבל יש גם את הפחד. יש את הרצון ויש את החוסר אמונה. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין שהכל עטוף ביחד. ואנחנו צריכים לדעת להכיל אותם אחד עם השני. הכל בזרימה מתמדת אינסופית היוצרת כל. הם מדברים פה על השאלה ששאלנו בשבוע שעבר, מי שאל את זה? על האינסוף. אלון, אתה דיברת על זה, אני חושבת. על החוויה של האינסוף. כן, אני דיברתי על זה, נכון. אז הנה נתנו לך תשובות, הרחיבו.
הרחיבו את הנושא שלך. מעולה. שאלתם על האינסוף שהוא יוצר כל. אתם עצמכם אינסופיים כמו היקום כולו. כל תא בגוף שלכם הוא אינסופי. כל הקיום שלכם הוא אינסופי. המדידה וההגבלה קיימים רק באשליה הארצית בתוך ממד החומר. זאת אומרת, פה אנחנו נמצאים באיזשהו חלקי קטן של התודעה שלנו, ואנחנו חווים את המוגבלות בתוך החומר, אבל, או בתוך האשליה של החומר, אבל בעצם אנחנו כולנו תודעות אינסופיות. כשאנחנו רואים שאנחנו לא יכולים להכיל את המושג אינסוף, זה אבסורד, כי אנחנו אינסופים. זה אנחנו, זה המהות שלנו. אז אתה קשה לך להכיל את מה שאתה, מרוב שאנחנו מצומצמים פה בחומר, ובהגבלה של החומר, אז קשה לנו להבין את ההשלכה של האינסופיות, שהכל בעצם הוא אינסופי. שום דבר הוא לא חלקי. שום דבר לא מת באמת. לנו נראה שמגיע המוות וזה סוף הקיום. אנחנו לא מבינים שהמוות הוא רק פסיק קטן מתוך המסע האינסופי שלנו. בתוך המהות הרוחנית שלכם אתם מקודדים לאינסוף, כי אתם אינסוף. זאת אומרת, להבין אינסוף זה לא בממד הפיזי, זה ממד רוחני. זאת אומרת, התפיסה של האינסוף היא תפיסה תודעתית, היא לא תפיסה הכרתית. לכן קשה לנו להבין את האינסוף, כי אנחנו כרגע מתפקדים רובנו, דרך התפיסה הכרתית, בטח בהירות שלנו. כשאתה קם בבוקר, אתה עובד עם כוח ההכרה שלך, שהוא חלק מאוד קטן מהתודעה שלך. בגלל שאנחנו עובדים בכוח ההכרה, וההכרה היא חלק מהמציאות הפיזית, אז היא רואה או היא חווה רק חוקיות ארצית. לכן מושג האינסוף הוא לא נכלל פה, כי הוא לא קשור למציאות הפיזית. הוא קשור למציאות הרוחנית שלנו. תפיסה של הבנת אינסוף היא תפיסה רוחנית. כמו שתמיד דיבר. כן. מה שרציתי להגיד בקשר לזה, זה ממש מתקשר למרכבה הגדולה, כי בעצם כשאנחנו עושים את העלים, אנחנו בעצם עושים אותם בצורה של אינסוף. נכון. כן, השמיניות שאנחנו עושים, שאנחנו כאילו מתחילים מלמעלה, או דרך הטבור למטה, עושים את המעגליות הזאת, ועולים שוב למעלה, וזה בתנועה אינסופית, זה, וכל זה באופן רב-ממדי, ואנחנו עושים את זה לאורך כל ארבעת הזוגות של העלים, אז אנחנו בעצם מקיפים את עצמנו באינסופיות, וזה מתחבר למרכבה הגדולה, שהיא זאת שהיא בעצם חיבור לתודעה הנעלה. אוקיי, אז זה ממש, כאילו כשקראתי את זה, זה ממש לקח אותי ממש לכל הפעולה הפיזית של המרכבה הגדולה, של הטבעות, של השמיניות. יפה. כאילו, זה בדיוק השמיניות, בעצם. נכון. שהם אינסופיים, זה תנועה שאין לה התחלה ואין לה סוף. אין לה סוף, ואנחנו עושים את זה כל הזמן, כל שבוע. כאילו, ולא חשבנו על זה, שזה כאילו חלק מאיתנו בעצם. נכון. זה מה שמקשר אותנו לנשמה. מקשר את האישות שלי לנשמה. וזה בדיוק מתחבר כאן לטקסט, מאוד יפה מה שאמרת. אתם עצמכם אינסופיים כמו היקום כולו. כל תא בגוף שלכם הוא אינסופי. כל הקיום שלכם הוא אינסופי. המדידה וההגבלה קיימים רק באשליה הארצית בתוך החומר. בתוך המהות הרוחנית שלכם אתם מקודדים לאינסוף, כי אתם אינסוף. אינכם מוגדרים בשם, בדמות, רק בתוך האשליה החומרית אתם מצטמצמים בחלק המזערי שבכם בתוך ההיבט החומרי. זאת אומרת, כשאני שואלת, מי אני? מי אני? אז אני כרגע... כרגע. כרגע אני רותי. הגדרתי חלק קטן ממני, נכנס עכשיו לגוף כזה, ואני נראית ככה וככה וככה אני נראית,
שבו זמנית אני גם כרגע יכולה להיות משה במקום אחר, ויעקב במקום אחר, ורוחמה במקום אחר. כן? כי זה רק חלקים קטנים, מזעריים, רסיסים, מתוך האישות שלי שכרגע מתבטאים בתוך גוף פיזי. זה כמו שהרבה פעמים אנשים ראית את ההדרכה, כאילו אנשים רוצים לראות את ההדרכה שלהם. עכשיו, ההדרכה היא אישות, אין לה גוף פיזי, אבל הרבה פעמים תראה את עצמה, כדמות, כאדם זקן, כעין, לא משנה, כאיזושהי דמות, בשבילנו, כדי לתקשר איתנו עם השפה שלנו. זאת אומרת, היא מצמצמת את עצמה כאילו באיזשהו מראה, אשליה של מראה, כדי שאנחנו נוכל להתייחס ולהבין אותה. אנחנו כאילו צריכים את השפה הרוחנית לתרגם בטרמינולוגיה הארצית שלנו, כדי שנוכל להבין את השפה הזאת. אבל אנחנו מבינים שיש הרבה דברים בטרמינולוגיה הרוחנית שהם לא קשורים למציאות הפיזית. וזה האינסוף. האינסוף הוא תפיסה רוחנית. כמו שדיברנו בזמנו על האושר, שאושר זה תפיסה רוחנית, היא לא ארצית. אני אומר, אני אהיה מאושר אם יהיה לי מיליון דולר, יהיה לי בית גדול, תהיה לי זוגיות, לא יהיה לי זוגיות, כל אחד לפי מה שהוא רוצה. אבל זה לא יביא לך את האושר. אושר זה תפיסה תודעתית, בדיוק. היא לא תפיסה פיזית, כי היא לא קשורה למציאות. אתה יכול להיות מאושר גם אם תתעסק בכל הפטפטת הארצית שלך, ואתה יכול להיות באיזושהי שלמות ארצית ולהיות לא מאושר, כי זה לא קשור לפיזית. לא לכולם. כאשר אתם מתחברים לתודעה הנעלה שלכם, לתהליכים הרוחניים, אתם חווים את האמת שהיא אתם. אין סוף מלא בכל אחד. הכל מתקיים והכל כלום. בכל נגלה קיים הנסתר המשלים אותו. ובכך אתם מנטרלים את המציאות שלכם לכדי השלמה. לכדי המהות האינסופית המתקיימת בכם. יש פה כל מיני משפטים שצריך לחשוב עליהם, כדי לנסות להבין אותם. בכל נגלה קיים הנסתר המשלים אותו. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין תמיד שכל מה שאנחנו רואים במציאות הפיזית שלנו, זה רק קצה הקרחון, זה רק השכבה העליונה, ומתחת לה יש המון רבדים, שהם יכולים להיות אפילו נגטיביים לגמרי, ולכן אנחנו רואים את ההיבט שלהם רק בתוך המציאות הפיזית. את מדברת על עולמות מקבילים? מה? מדבר על עולמות מקבילים? זה גם בקטנה. כי זה לא רק בתוך המציאות הפיזית, זה בתוך הרמה התודעתית. נגיד שיש לך איזושהי תפיסת שלמות מסוימת, דיברנו על זה, ירדנו לתוך ממד החומר לחוות את השבר מתוך השלמות. זאת אומרת, שאנחנו הרבה פעמים, מה שאנחנו רואים פה, זה כאילו מין תיקון או מין הבנה או למידה למשהו שהוא בתוכנו הפוך. נגיד ש... אני אסביר את זה כדי שזה יישמע טוב. אנחנו באים לכאן לשיעורים מסוימים. ויש לנו תחושה שהשיעור הזה זה הכל. אנחנו כל כך נשבים בתוך השיעור של המציאות שלנו, שקשה לנו להתנתק ולהבין שברמה הרוחנית הדברים האלה מתוקנים כבר. רק פה בתוך המציאות הפיזית אנחנו לומדים לחוות את הנגטיביות של השלמות שלנו. כמו שנגיד אמרנו, שכאילו... כאילו נגיד בתפיסה הרוחנית הכל מושלם, הכל, ניקח את זה דוגמה נגיד שהכל אור, אתה לא יכול להבין את האור הזה, אתה נולד לכאן כדי לחוות את החושך, בשביל אחר כך לחזור ולהבין את האור הזה.
זאת אומרת, מתוך השברון יש איזושהי למידה, מתוך החוויה יש למידה, אבל ברמה הרוחנית יש לנו את השלמות של הדבר הזה. כן, אבל איך התיקון הזה בא לידי ביטוי? התיקון בא לידי ביטוי על ידי זה שאתה חווה אותו כאן. נגיד שיש לי אני רוצה לחשוב על איזשהו מושג כדי להעביר את זה גם לעצמי. נגיד נגיד ברמה הרוחנית הכל הוא שלמות. אין הפרדה. אין אני ואתה. הכל הוא אחד. אנחנו באים לתוך העולם הזה דווקא לשבר הזה, להפרדה הזאת, להצטמצמות הזאת, כדי לחוות נגיד את ההפרדה, בסוף אחרי שאתה נפטר, הכל חוזר בחזרה לשלמות. זאת אומרת, כאן אנחנו צריכים, אנחנו כל כך נאחזים בשיעורים שלנו, שזה נראה לנו הכל, עד כדי כך שאנשים לא מאמינים שיכול להיות משהו אחר. כאילו כל המציאות הזאת היא כל כך מושלכת עלינו, בצורה כל כך דומיננטית, שאנחנו לא מאמינים שיש משהו אחר. נגיד, אם ניקח נגיד את הדוגמה של האחדות, כמה אנשים חווים כאן בעולם הזה את הבדידות, את הלבד, אתה מרגיש שאתה כאילו לבד, מתמודד עם הדברים לבד, והחוויה הזאת יכולה להתבטא רק בהצטמצמות בשבר הארצי. זאת אומרת, רק כאן אנחנו יכולים לחוות את זה, כי ברמה הרוחנית הכל הוא שלמות, אין את הבדידות הזאת, אין את ההפרדה. אז יש משהו שכאן אנחנו חווים בו אותו, כי בעצם במהות שלנו הכל מושלם. אתה בא לכאן לגוף הפיזי, אתה חווה מחלות, אתה חווה כל מיני שיעורים. ברמה הרוחנית זה לא רלוונטי, זה לא קיים. הגוף הפיזי שייך רק לכאן. יש משהו כאן שאתה חווה דרך כאן, כי ברמה הרוחנית הכל, השלמות קיימת. הנגטיביות תמיד נמצאת בתוכנו. משהו כזה, אולי לא נוכל להבין את המשפט הזה עד הסוף, כי קשה לנו להבין איך, זה כמו פלוס ומינוס שמנטרלים אחד את השני, איך בעצם הכל מתקיים בנו כל הזמן. כמו שני צדדים של המטבע. זאת אומרת, אני מרגישה עכשיו שמישהו עושה לי משהו רע מאוד, אני צריכה להאמין שהתיקון שלנו מאוד עמוק, לכן הוא הגיע לכאן. אחרת לא היה לי את השיעור הזה. השיעור זה תמיד להיות כמו ששלילי? לא. שיעור לא חייב להיות שלילי. שיעור הוא שיעור, אם אתה תלמד אותו. השיעור הוא שיעור, איך תלמד את השיעור זה הבחירה שלך. הכוונה, אם השיעור זה חוויה שלילית, או שחוויתי משהו כיפי, זה גם שהוא. קודם כל, כן. כמו שיש אינסוף קושי בחיים, יש אינסוף הצלחות והגשמות, ורק אנחנו פעם בוחרים יותר לאחז בכאב ובעצב, ובמקום באנרגיות החיוביות שלנו. לכן גם יותר קשה לנו. יש תפיסות שלמות, פילוסופיות שבונות על זה שהעולם הוא רע. באת לכאן שיהיה לך קשה ויהיה לך רע כדי להשתחרר מהעולם הזה. אני טוענת שזה לא חייב להיות ככה, זה בחירה שלך. רותי, בעצם נושאים שעליהם כאילו נשלחים לנו ניסיונות, התנסויות או ניסיונות, זה השיעורים, והרעיון הוא איך לתרגם את זה. איך בעצם לקחת את ההתנסות הזאת, כן? אם אדם פוגע בי, אם אני עוברת, לא יודעת, לא משנה, מחלה, לא משנה, איך אני עוברת את הניסיון / התנסות הזאת, ומתרגמת אותה, איך זווית הראייה שלי כלפיה? זאת אומרת, האם אני
יורדת ממנה, האם אני לומדת ממנה, האם אני מתקדמת ממנה, האם אני שמחה שהיא הגיעה רק על מנה, זאת אומרת, יש כל כך הרבה רבדים שאפשר לקחת מכל שיעור כזה, או התנסות כזאת, או ניסיון כזה, שזה בעצם הרעיון, אני חושבת, אם אני לא טועה, כי אני חושבת שזה פשוט כל אחד ניתנת לו הזדמנות לחוות באותו רגע, בהווה, את החוויה הזאת, את הניסיון הזה, ורגע לעצור ולהתבונן בזה, להתבונן ולהרגיש בעצם מה זה מלמד אותי, מה זה עושה לי, איך זה משפיע עליי, מה זה מלמד אותי הלאה. או איך אני בכלל מתייחס לזה. כל שיהיה לי שיעור ואני אשב כל היום ורחם על עצמי, מישהו עשה לי משהו אז אני כל יום אכעס עליו ולמה הוא עשה לי ואני אתנקם בו ואני יכול לתפוס את זה בצורה אחרת. הוא בא אליי כי יש לנו תיקון, אז דווקא אני אשלח לו אהבה ואני אשחרר אותו. איך אני אתמודד עם השיעור? זה באמת הבחירה שלנו. באיזה רמה אתה רואה את זה? כן. יש אנשים שנשבים בתוך השיעור ולא משתחררים משם. כן. הם כל היום יושבים, כועסים, עשו לי, היה לי, הילדות שלי, מחכים, מצפים שיקרה להם משהו. הם לא צומחים מהמקום הזה, זה הבחירה שלך. זה דבר אחד. מה שאמרת, את צודקת. אבל יש עוד דבר שהוא אפילו עוד יותר עמוק, זה שיש לך שיעור, אבל איך אתה תחווה את השיעור בחיים האלה כאן, זה בחירה שלך. איך תמיד אני אומרת לכם, נגיד שיש לי שיעור בזוגיות. אז אני, נגיד, יש לי תיקון בזוגיות, לא יודעת, שיעור שחוויתי. אז אני יכול לבוא לכאן, באמת להביא לי שיעורים קשים בזוגיות, לא למצוא זוגיות, לפחד מזוגיות, להביא לי זוגיות שתפגע בי, לחיות בקושי בזוגיות הזאת. אני יכול גם להיות יועד זוגי. אני יכול לעשות שינוי גם בזוגיות. נגיד, סתם, בחרנו את הנושא הזה, אז אני כאילו, איך אני מתמודדת עם הזוגיות הזאת? זה בדיוק הבחירה שלי, כן. אין מקריות. נגיד, אם זה בן הזוג שלי, זה בעלי, הוא לא קרה סתם. גם אם נראה לי שזה, זה לא קרה סתם. יש כאן איזשהו שיעור בינינו. שאנחנו יכולים כל החיים האלה לריב, לעזור, לשנות, לזה. יכולים לחשוב איך אנחנו באמת בונים את הזוגיות הזאת לדבר הכי נעלה שיכול להיות. זאת אומרת, איך אני חווה את זה כאן, את השיעור שלי, זה כבר הבחירה שלי. אני יכול להיות יועד זוגי. אני יכול להתעסק בכל נושא, איך אני אלמד את השיעור, זה הבחירה שלי. נגיד שיש לי שיעור, הרבה פעמים אמרת לך, נגיד שיעור על הגוף הפיזי. אני יכול למחלות, אז אני יכול באמת לחוות חיים עם המון מחלות, ולעבור ממחלה... ואני יכול להיות רופא, או מטפל, או חוקר, או... זאת אומרת, אני יכול להתמודד עם אותה קרמה בכל מיני צורות, איך אני אתמודד עם הקרמה פה בחיים האלה כאן, זה כבר הבחירה שלנו. כל אחד יודע מה הקרמות שלי. תתנו על החיים שלכם. תראו, אנחנו מסתובבים במעגלים בדרך כלל עם השיעורים שלנו. אז אנחנו אומרים, אוקיי, זה הנה, זה שיעור שלי, מה אני עושה עם זה עכשיו? אני ממשיך להסתובב איתו, אני מחליט לשחרר אותו. יש עוד משהו שצריך להסתכל עליו, זה כאילו גם לא להתווכח עם זה. זה באמת לקבל את זה ש... כאילו יש איזו תוכנית שהיא כבר מתוכננת, אוקיי? ואנחנו מקבלים כרגע ניסיונות, ופשוט צריך לקבל אותם מתוך איזושהי השלמה, שזה מה שקורה כרגע, ולחוות את זה, ולא להתחיל, אוי, למה זה קרה לי, וכאלה, פשוט לקבל את זה, זאת אומרת, יש משמעות לקבלה. קבלה הזאת, כן, לקבל את זה, אני מקבלת את זה שעכשיו אני עוברת משהו, ואני יודעת שהוא יעבור, כי אני אעבור אותו. זאת אומרת, זה מין כזאת כמו איזושהי השלמה, שזה בסדר, זה יש תוכנית, ועכשיו אני, זה חלק מהעניין. כן. וזה לא סתם
תוכנית, זו תוכנית שאנחנו בחרנו לעצמנו. נכון. זה עוד יותר מחזק את מה שאת אומרת, כי זה לא מישהו בחר עבורנו את התוכנית, זה אנחנו בחרנו לעצמנו את התוכנית, רק צריך לעשות את מה שבחרנו לעשות. צריך להבין ש... מה חשבנו לעצמנו? איזה תוכניות? אנחנו הרי... אז הנה, נקרא לנו אפשרות עכשיו לבחור מחדש, זה הייתה סוג של בחירה, נקודת הבחירה, זה לא הבחירות היומיומיות שלנו הרגילות. נקודת הבחירה שנפתחה לנו בראש השנה ויום כיפור, הייתה בעלת איכות ישותית שלנו. זאת אומרת, כמו שאתה בוחר את התוכנית לפני שנולדת, עכשיו נתנו לנו צ'אנס, אחרי שכבר הגעת לכאן, מה עכשיו אתה היית רוצה? כאילו, לנסות לשכתב את התסריט החדש. לשנות את הזה כאן. זה לא, שוב, אני מזכירה את הנקודה הזאת כדי שנבין שפתיחת נקודת הבחירה, זה לא הבחירות הרגילות שאנחנו תמיד עושים במדיטציות הפשוטות. זה משהו הרבה יותר עמוק מה שהיה. ואם אנחנו נבין שאנחנו אלה בעצם שבחרנו את אותם שיעורים ואת אותם, את אותה תוכנית, אז כמו שטל אומרת, אני מסכים איתה שזה הרבה, במידה רבה מאוד, יקל עלינו לקבל את, את האירועים שקורים לנו בחיים. ולא לחוס עליהם. וזה יעזור לנו לקבל, ובדיוק, להפחית את הכעס ולהגדיל את הקבלה. כי זה הקבלה בעצם זה אנחנו. הצד הראשון לקראת השחרור. רגע שאתה מקבל, כל הזמן שאתה כועס, נאחז, מתנגח, אתה לא משחרר, אתה נאחז בזה יותר. כמו שאמרנו, כשיש לך בעיה, ככל שאתה תתעסק בה ותתעסק בה וזה, היא לא תהיה כזאת, היא תהיה כזאת. מה זה שאתה מתחיל לשחרר אותה, אתה מרפא. אז הרבה פעמים זה משתחרר לבד. אני מאוד מתחבר. הוא אומר בעצם שבוא נהיה צנועים, כאילו לא נתווכח ולא, לא, זאת אומרת, כאילו הוא השלים את מה שאמרתי קודם, אבל זה פתאום עולה לי על עוד איזה, על הרמה הזאת שאנחנו צריכים להיות, מעבר לקבלה, גם, אנחנו לא יכולים להתחכם עם התוכנית הזאת, אנחנו צריכים להיות בסוג של צניעות, שאני לא יודעת למה עולה לי המילה צניעות, אבל זה כאילו, זה מה שיש, וזה לא חוכמה גם לתכנן לעצמנו את השיעור וגם להתווכח איתו אחר כך. זאת אומרת, באמת להיות באיזשהו מקום מקבל. כן, אבל ממקום צנוע, מקום לא מתיימר שהוא יודע יותר טוב מהתוכנית. כאילו יש תוכנית, אז מה אתה מתווכח איתה? באמת לקבל אותה ולעבור את התהליך. אבל היום אנחנו גם מדברים על זה כבר הרבה זמן, שבתורת המרכבות אנחנו, זה מאפשר לנו לשחרר קרמות הרבה יותר מהר. יש לנו היום את האפשרות, את התפיסה הזאת של הקרמה שאין לי מה לעשות, אני חייב לעבור נרקה, היום היא קצת משתנה. היום יש לנו אפשרות לשחרר קרמות. נגיד שבתוכנית שלי הייתי צריך ללכת בערוץ הזה. ובערוץ הזה צריך לקרוא לי א', ב', ג', ד', אוקיי? זה הערוץ שלי. אבל עכשיו אני עושה קפיצה ואני פותח לעצמי ערוץ כזה. אני כבר יכול לשים לי ג', ד', ה'. אני כבר לא חייב לעבור באלף, ב', ג'. ואם אני אעשה עוד קפיצה, אז אני כבר בכלל לא אוכל להגיע לדברים הרבה יותר. התוכנית שלנו היא... יש ביטוי כזה שאומר, הכל ידוע והרשות נתונה. אתה אומר, מה זה המשפט הזה? או שזה ידוע, או שהרשות נתונה. איך זה יכול לעבוד ביחד? אם זה ידוע, אז אין לך בחירה. הרשות הנתונה, הכוונה שאתה יכול לבחור מחדש. זאת אומרת, אם זה ידוע, אז איך יש לי בחירה? אז אין בחירה חופשית כאן. כי הכל היה ידוע, אז בעצם אין לי בחירה. וזה איזשהו... סוג של משפט שהרבה הרבה שנים העסיק אותי, בעיקר שהייתי צעירה. כאילו, האם אנחנו באמת בממד של בחירה, אם באמת יש לנו את הכל ידוע, והתשובה שלי לזה, שהכל ידוע והרשות נתונה, זאת אומרת, אתה נולדת לכאן,
יש לך אינסוף ערוצים, עם המון, הכל ידוע. כל ערוץ שתלך, יש לו את המסלול שלו, את המסלול שלו, את המסלול שלו. כן? אבל אתה, הרשות הנתונה שלך היא במשך החיים לפתוח לעצמך עוד ערוצים. אם לא תפתח את הערוצים, זה יהיה המסלול שלך. נולדת וזה התוכנית. אבל אתה יכול לעלות בתדרים שלך ולפתוח לעצמך עוד ערוצים, שגם בהם יש את התוכנית. כל זה התוכנית שלך. אבל הם אחרים. הם ערוצים אחרים. ככל שאתה תפתח תודעה גבוהה יותר, תוכל לפתוח לעצמך ערוצים יותר רחבים. הדרכות יותר מורכבות, ייעוד יותר גבוה. נגיד, אם יש לך את הייעוד הזה כאן, אנשים שואלים אותי, מה זה הייעוד שלי? מה, אני רוצה לדעת מה הייעוד שלי בחיים. אז אני אומרת, אין לך ייעוד אחד, יש לך הרבה. ככל שתאפשר יותר, הייעוד שלך ילך ויתרחב, יהיה יותר גבוה. הוא אינסופי. כי אתה אינסופי. אז יש, שוב, יש כל מיני גישות, שהם לא, אין גישה אחת נכונה או לא נכונה, אלא יש הרבה גישות שבאמת תלוי בתפיסה של איך שאתה רואה את הדברים. ואתה יכול כל רגע לפתוח תפיסה יותר רחבה. אתה יכול להגיד, התפיסה שלי אין, כאילו יש לי תוכנית, זה התוכנית ואין לי מה לעשות, אני צריך ללכת בה, יש כאלה שאומרים, לא, אני לא מוכן, אני כל היום אלחם בה, ויש תוכנית שאומרת, נכון, זה התוכנית שאתה אמור להיות בה, אבל איך תתמודד איתה? יש לך בחירה. אתה יכול לפתוח עוד ערוצים, אתה יכול להגיע לעוד ממדים, לא ממדים, לעוד יהודים, כאילו לעוד אפשרויות. כמו שיש אדם אחד שהייעוד שלך הוא לעצמך. כל החיים אתה מתעסק עם עצמך. חיים שלך, הבית שלך, הילדים שלך, זה החיים. לא חושבים מעבר לזה. יש אנשים שנולדים לכאן, אז ברור שיש להם את הבית, החיים שלהם, כן? אבל יש להם עוד דברים. פותחים עוד ערוצים. אז יש להם גם דברים כאלה וכאלה. יש אנשים שפותחים תהליכים רוחניים, אז יש להם עוד ייעוד. זה לא רק המסע העצמי שלך. שהוא גם חלק מהמסע שלך, ואתה פותח עוד דברים. אוקיי? אז בואו נמשיך לקרוא. ושוב, גם כשאנחנו קוראים את הטקסט הזה, אנחנו כל הזמן יודעים שאנחנו לא ממש מבינים אותו. מכיוון שאנחנו כל כך מוגבלים בתפיסה שלנו, אנחנו יכולים לדבר על דברים, לנסות להבין את המהות שלהם, אולי לספוג את האנרגיה שלהם. אם באמת הבנו את הדברים לעומק, אני אף פעם לא יודע. כן. אינכם מוגדרים בשם, בדמות, רק בתוך האשליה החומרית אתם מצטמצמים בחלק המזערי שבכם, בתוך ההיבט החומרי. כאשר אתם מתחברים לתודעה הנעלה שלכם, לתהליכים הרוחניים, אתם חווים את האמת שהיא אתם, אינסוף מלא בכל אחד, הכל מתקיים והכל כלום. כי כל המציאות שאנחנו רואים כאן היא בעצם איזושהי אשליה. בכל נגלה קיים הנסתר המשלים אותו, ובכך אתם מנטרלים את המציאות שלכם לכדי השלמה, לכדי המהות האינסופית המתקיימת בכם. אתם אינסופיים כמו היקום כולו. כל הנסתר וכל הגלוי אחד הוא. כיוון שבכל תו הגוף שלכם מכיל את כל היקום כולו, הוא פתח ושער להתחברות האינסופית למקור התודעה. אתם זוכרים, המדיטציה הייתה מדיטציה מאוד יפה. זה מדיטציה של ההילינג הטיבטי, מי שלמד את זה איתי. ההילינג הטיבטי זה כאילו, וואו, מדיטציה מדהימה, שאתה, כאילו אתה בהתחלה חווה את הגוף שלך, איבר איבר של הגוף שלך, אחר כך אתה רואה את הגוף שלך רק כתאים, כבר אין איברים, הכל אחד, הכל תאים, אחר כך אתה... יש איזה שהם שלבים בתוך המדיטציה הזאת, אחר כך
כל תא הופך להיות לתא אור, ואז כל הגוף שלך בעצם הוא אור, הוא כבר לא חומר אלא רק אור, ואחר כך יש בו חום, כל הגוף שלך הוא אנרגיה של חום ואור מבורך, אחר כך אתה כאילו יש איזשהו תהליך, אתה נכנס, וכל פעם אנחנו נכנסים לתא אחד בתוך העין השלישית שלנו, ונכנסים לגרעין של התא, ומתוכו אנחנו מגיעים לאינסוף, אז אנחנו פתאום מרגישים שכל הגוף שלנו בעצם אינסוף אחד גדול, כי כל תא הוא פתח לאינסוף, וזה מאוד, זה מדיטציה של הילינג, של ריפוי, ואז יש אנרגיה של ריפוי, שכל הגוף מתחיל לשלוח את הזרמים, לא משנה, מדיטציה מאוד מאוד יפה. אז גם, כמו במדיטציה, זה הזכר לי מאוד את הטקסט כאן, שכל תא בגוף שלנו אושר לאינסוף, ובעצם כולנו תודעה אינסופית, וכל החומר שאנחנו רואים כרגע, הוא בעצם אינסוף אחד גדול. הוא פשוט נעלם, הוא אנרגיה, שכרגע אנחנו חווים אותה בתוך חומר, אבל זה חלקיק מאוד קטן מתוך הכלל שמתקיים בתוכנו. אז כיוון שקולטה בגוף שלכם, מכיל את כל היקום כולו, הוא הפתח והשער להתחברות האינסופית למקור התודעה. אתם יכולים לנפה, לייצר ולברוא בתוך עצמכם את החיבור האלוקי המלא, ולבנות ייעוד ושער בכל רגע שאתם מתקיימים על פני האדמה. יש פה חידושים עוצמתיים מאוד בתוך הטקסט הזה. זה פשוט תפיסה. אם דיברת קודם על הצניעות. אז זה הנגטיב. כי אמרנו שהכל מתקיים ביחד. זאת אומרת, שכשאנחנו מבינים בעצם מה העוצמה שלי כאן בתוך העולם הזה, ואתה יכול להתחבר לתודעה הזאת בתוך המציאות הפיזית, זה וואו, זה משהו שחוצה חומר, זה משהו שיודע לכתוב קודים חדשים למציאות, זה תודעה נעלה שאתה יכול להכניס את זה לתוך העולם הפיזי. וגם כאן אומרים לנו, זאת התפיסה הזאת שהאלוקות היא משהו חיצוני, ופה התפיסה הזאת שהחיבור האלוקי הוא בתוך עצמך, והיכולות האלה יכולים להיפתח בתוך עצמך, לברוא מציאות, זה חידוש מאוד מאוד גדול. אתם יכולים לנבא, לייצר ולברוא בתוך עצמכם את החיבור האלוקי המלא, ולבנות ייעוד ושער בכל רגע שאתם מתקיימים על פני האדמה. זאת אומרת, זה כבר לא שערים חיצוניים שנפתחים, כמו שאמרנו, שער של זמן או שער של... אלא אנחנו יכולים לפתוח כאן את השערים, וזה מה שאנחנו עושים עם המרכבות. מרכבות בעצם פותחות לנו שערים. מתוכנו, לא מלמעלה, אלא מתוכנו אנחנו פותחים את השערים האלה. אתם יכולים ליהנות מהשערים החיצוניים הנפתחים, ואתם יכולים לברוא את השער. ואנחנו יכולים ליהנות משערים חיצוניים שנפתחים, כמו זמן, מועד שמאפשר לאיזשהו תדר לרדת, ואנחנו יכולים לברוא מתוכנו שערים למה שאנחנו רוצים, לא לחכות למשהו חיצוני, אלא לברוא אותו מתוך עצמנו. כל פעילות מרכבה שאתם יוצרים פותחת שער לאינסוף, למקור האלוקי, למקור הנצחי שהוא אתם. זה החידוש של המרכבות. אם הייתי רוצה להגיד במשפט אחד מה החידוש של תורת המרכבות, זה החידוש הזה של פתיחת השערים. שאתה יכול בכל רגע, לא ברמה של זמן, אלא ברמה של בחירה, לפתוח כאן שערים לאינסוף. ולהזרים את התדרים האלה לכאן. כל פעילות מרכבה שאתם יוצרים פותחת שער לאינסוף, למקור האלוקי, למקור הנצחי שהוא אתם. על כן עליכם להתמיד ולעבוד ולתרגל את פתיחת המרכבות שלכם. ככל שתהיו מיומנים יותר, השערים שתוכלו ליצור יהיו עוצמתיים וגדולים. רחבים בעלי פוטנציאל אינסופי.
ככל שיותר ויותר נתרגל ונעבוד עם מדיטציות המרכבה, הפוטנציאל של השערים שנוכל לפתוח יהיו יותר גדולים. דברים יותר מהותיים נוכל לעשות כאן. תבנו קשרים ותיצרו מעברים, שיהיו התחברות של אנרגיה לאנרגיה, מתוך הבריאה ומתוך היצירה. אנו אומרים לכם זאת שתבינו, כי פתיחה שערי שמיים אינה תלויה רק בגורמים חיצוניים, אלא מהמייחלים והמתקיימים על פני האדמה. אנחנו יכולים לבחור להיות מהמייחלים והמתקיימים על פני האדמה, אם נרצה. זאת אומרת שאנחנו, זה כאילו שזה לא בא רק מלמעלה, אלא אנחנו יכולים לפתוח את הכל מלמטה גם, באותה עוצמה, באותו כוח. יש בכם את היכולת והנוכחות ליצור בתוך המבנה האנושי שלכם איכויות תודעה נעלות. בעלות פוטנציאל של בנייה והריסה, של בנייה והתקלות של בריאת העולם. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת, פוטנציאל שלנו הוא דו-כיווני. כי מפני שכל דבר אמרנו שמתקיים, הפוטנציאל הנגדי שלו גם כן מתקיים ביחד. אנו עבדנו אתכם על פתיחת נקודת הבחירה. כעת עליכם לבנות את נקודת ההטמעה. המקור המחובר לנקודת הבחירה שבו אתם מטמיעים ויוצרים את הבחירות הנעלות שהטמנתם בתוך השער שנפתח עבורכם. זאת אומרת, נקודת ההטמעה זה השלב הבא שבה אנחנו בעצם, הבחירות, אנחנו מתחילים לקדד אותן, להטמיע אותן בתוך המציאות שלנו. נקודת ההטמעה הינה מחוברת לנקודת הבחירה, מוזנת מנקודת הבחירה, ויש בה את כל הבקשות הנעלות שיצרתם, כל התמונות וכל המחשבות, כוח הבחירה והבריאה שהטמעתם בתוך נקודת הבחירה. יכולת הנעלה שבכם להגשים, ליישם ולברוא את המציאות הנכונה עבורכם הינה מתחזקת ומתעלה. עליכם להרפות כמה שיותר, לקבל ולזרום עם החוויה ועם ההתממשות. היו ברוכים. וואו. זה טקסט. טקסט מעניין מאוד, שצריך עדיין... הוא עוצמתי מאוד מאוד. יש כאן כמה משפטים שכל משפט הוא מאוד מאוד חזק. מאוד. זה טקסט שאפשר ללמוד אותו במשך שנה ולא להפסיק. כי כל פעם זה עברה לנו הבנה מחודשת. ככל שאתה מעמיק בטקסט, ככל שנחזור ונדון בו, ההבנות שלנו יתרחבו. את היום אם אני קורא את הטקסט והבנתי ככה, אם אני אלמד אותו מחר הוא כבר יהיה ככה, וכל הזמן יבואו לנו יותר ויותר הרחבות של הידיעה. שמוטמעת כאן בתוך הטקסט הזה. אין ספק שהטקסט הזה הוא מאוד חדשני גם, בכל התפיסה שלו. ולהבין שאנחנו אין סוף. כל הפוטנציאלים קיימים בנו, כל האפשרויות, הכל נמצא בנו בו זמנית. שאנחנו צריכים להאמין בזה ולהתחיל לבחור. ולהתחיל להטמיע וליישם אותם בתוך המציאות. שיעורי הבית שיש לכם לשבוע הזה, לקחת דף עת ולרשום, שלא תשכחו מה ביקשתם לשנה הזו. אוקיי? מזמן נתתי לכם שיעורי בית, אה? טוב. אז במילים נפלאות אלה, נתחיל גם לעבוד.